כולם. בתור המשך לסדרת מעמקה הים שלנו, היום אנחנו נלמד איך להכין דגים. טוב, אז אנחנו נפרר ירוק. נקפל את הדף לחצי, ואז אנחנו נקפל אותו שוב לחצי. אם אתם אוהבים את הסרטונים שלי, תנו לי לייק, סאב, ואל תשכחו, צלצל את הפעמון. עכשיו אנחנו נפתח את הדף ואנחנו נקפל חלק ממנו עד לקו האמצע. אחרי זה אנחנו נהפוך אותו ונקפל עד לקו האמצע את החלק השני. נפתח את הדף ונשנה את הכיוון של המשולש. עכשיו אנחנו נקפל חלק מהדף בצורה קצת עקומה. אחרי זה נקפל עליו את החלק השני. והנה יש לנו דג. אבל כמובן שעכשיו אנחנו נעשה את הדברים האקסטרה. כמו לצבוע את הדג. אם אתם רוצים ליצור סוג חדש של דג, אתם צריכים לקפל קצת את הקצה, לקפל אותו שוב, ואז לעשות את אותו הדבר בצד השני. אפשר גם לקפל אותה, אבל אני מעדיף אותו עם האף. נתראה בחלק 3 של מעמקי הים.